הנוף הפסטורלי של צפת לא מעיד במאומה על הפחד הסורר בין רחובותיה של העיר. כבר שבוע עבר מאז התיעוד האחרון הזה שבו נראתה הילדה הקטנה היימנוט קסאו בפתח מרכז הקליטה בו היא מתגוררת. מאז החיפושים רק גברו ואיתם סימני השאלה כיצד נעלמת ילדה בת 9 כאילו בלה אותה האדמה. אותו סיפור שומעים, היא נכנסת, היא לא יצאה מה... לא רואים שהיא יוצאת במצלמה. אין משהו חדש, אין משהו שאמור לנו עדיין. עזרו לה לחפש אותה ותתפללו עליה ושנמצא אותה כמה שמהר. כולם מחכים לה. מתחילת המבצע שקיבל את השם פני מלאך, כל המדינה על הרגליים. מתנדבים מכל הארץ הגיעו לכאן, כל אחד קיבל תא שטח והצטרף למאמצי החיפוש, שלמרבה הצער עד לרגע זה לא הניבו פרי. תראה, המקרה הנוסף הזה באמת מכניס הרבה חרדה בעיר. אני מיום המקרה מקבל המון פניות מתושבים שמאוד מאוד מודאגים, גם לשלוח ילדים לחוגים, גם לצאת, שהילדים יצאו לשחק בשכונה. אנחנו מתנדבים של משטרת עיירות נוער. אנחנו הגענו מהדרום בעצם לחפש את הילדה שנעלמה. עשינו חיפושים פה בבתים, למטה עברנו מקלט מקלט. כמובן שמשטרת ישראל עושה פה עבודה מדהימה, היא מחפשת בלי סוף יום ולילה. ובאנו לתת להם יד מהדרום. אנחנו הופכים כאן כל אבן, כל פינה, דלת, דלת נסרקת, דירה, דירה נפתחת, אנחנו מתשאלים את כל התושבים, עושים את כל מאמצי החקירה, הן בהיבט המבצעי, עם מתנדבים, יחידות מיוחדות, כלבנים, פרשים, וכל גורם שיכול לסייע לנו. תוכל מהרה. אי אפשר שלא להתייחס גם להיעלמותו של הנער מוישי קליינרמן לפני שנתיים באזור מירון, לא רחוק מצפת. עד היום לא נמצא קצה חוט להיעלמותו. אין שום קצה חוט, לא יודעים מה קרה עם הילד. אנחנו ממשיכים לקוות ובאמת מחכים ליום ולרגע שפתאום הנס הזה יקרה. כעת החשש הוא שגורלה של היימנוט הקטנה יהיה אותו הדבר, סיפור ללא סוף. אנחנו לא מבינים מה הוביל להיעדרות של הילדה הזאת. מושקעים פה כלים ומאמצים נרחבים להבין מה קרה, מה עלה בגורלה של אותה ילדה שביום ראשון בערב בעצם נעלמת ולא חוזרת למשפחה. מיטב החוקרים, עשרות חוקרים, עוסקים בנושא הזה יום אחרי יום, שעה, שעה, יום ולילה, נסות לאתר איזשהו קצה חוט שהוביל אותנו לפריצת דרך משמעותית בחקירה. תושבים בצפת שואלים את עצמם האם יש להם מה לחשוש, האם ילדיהם יהיו בטוחים ברחובות העיר או האזור בכלל. חפש מקום שקט, זה המקום הראשון שהם מגיעים אליו. וזה צפת ומירון, מקום שמאוד קל להעלים מישהו ולהיעלם בלי שאף אחד ישים לב. כל מה שצריך נמצא פה על מנת לנסות לאתר את הילדה. לעשות הכל, למצוא את הילדה הזאת בריאה ושלימה. זאת המשימה שלנו כרגע, זאת המשימה הכי חשובה של המחוז. בצפון, שנמצא תחת מלחמה לכל דבר, הגדירו גם מפקד המחוז וגם המפכ"ל את האיתור של היימנוט כמשימה העליונה. בינתיים המשטרה ממשיכה לפזר מאות שוטרים בחיפושים, בשילוב עם יחידת הכלבנים, מתנדבי המשטרה ואזרחים שרוצים שהילדה הזאת תחזור לביתה.